בוקר טוב לכולם. זוהר פרשת וירא, אות תכ"א. תנו רבנן, ג' דברים הללו אינם באים לעולם אלא בקולות, ביחד עם קולות. כל חיה דכתיב בעצב תלדי בנים, וכתיב וישמע אליה אלוהים. זאת אומרת שהיא משמיעה קולות מרוב האיסורים של הלידה. כל גשמים דכתיב כל הוויה על המים, וכתיב תיכול המון הגשם. כל תחיית המתים דכתיב כל קורא במדבר. מהי באי אחא קלא במדברה? איזה תפקיד יש לקול במדבר? אלא אמר רבי זריקאי לנינון קליה לאתר המתי מדבר. הכוונה היא לעורר את מתי המדבר. כלומר דור המדבר שמתו במדבר. ומכאן דו הדין לכל העולם. אמר רבי יוחנן, אתנן, למדנו כשנכנס אדם לקבר, נכנס בקולות. ואיזה קולות? של אלה שבוכים. כשיקומו בתחיית המתים אינו דין שיקומו בקולי קולות? זה סימן שאלה או בנקודה, אני לא יודע שיקום בקולי קולות. פה כתוב נקודה והרב קרא בסימן שאלה. כן.
ובזוהר יש כמה וכמה מאמרים שנקראים קול ודיבור. קול זה זרמפים ודיבור זה מלכות. אין שום ספק ששני הדברים האלה באים להפנות תשומת לב. כי בזמן שאדם מעורר קולות, זה בכדי שיתעורר האדם השני ששומע את הקולות, שיתעורר למשהו. דיבור זה יותר מפורש פשוט. קול זה לא מפורש, זה גולמי. אבל גם הוא נועד לעורר תשומת לב. ולכן הזוהר אומר שקול זה תורה שבכתב, ודיבור שזה תורה שבעל פה. זה כנראה אור שם, הוא מדבר עם ירושלים. אז תגיד לו שגם בלי הפלאפון שומעים אותו עד ירושלים. אז הוא אומר, ג' דברים אינם באים לעולם אלא בקולות. כל חיה זה הולדה, כל גשמים, כל תחיית המתים. אז המושג של קול, זה עניין של ג' קווים. זאת אומרת, כאשר יש גילוי שבא בצורה של ג' קווים, ימין, שמאל ואמצע, אז זה באמת מעורר תשומת לב. זה גורם לאור השם להאיר באדם. למשל, כל שופר, זה זוהר מפרש, יש שם ג' קווים. ימין, שמאל ואמצע. אש, רוח ומים. אז הוא אומר, בגשמיות אש זה ההתאמצות של האדם לתקוע, ומה הוא מכניס לתוך השופר? רוח, וגם הרוק שלו זה מים, שזה גם משחק תפקיד בתקיעה עצמה. אז מכאן אנחנו לומדים שכל קול בנוי מג' קווים. זה קול של שופר, כשמדובר בכל אדם, כמו ויסקו בני ישראל במצרים, זה קול שהוא כמו קול שופר, כי זה קול שבא מהעומק. כן, זה כמו קול שופר. אז הדוגמה הראשונה, הוא אומר קול חיה. וכל עניין של הולדה, הוא צריך לבוא בג' קווים. אי אפשר שתהיה הולדה בלי ג' קווים. זה כמו שהגמרא אומרת, ג' שותפים באדם, אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. אז זה חייב לבוא בג' קווים. אביו נותן את הלובן שבו, אימו נותנת את האודם שבו, והקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה. אז כל הולדה באה בג' קווים.
גם מקום הערווה עצמו, שמשם יולדת האישה, הוא קו אמצעי. כי יש רגל ימין ורגל שמאל, והוא באמצע. אז הכל מרמז על עניין של ג' קווים. כי בשביל להוליד חיים חדשים לעולם, אז זה לא יכול להיות מימין בלי שמאל או משמאל בלי ימין. זה חייב להיות דבר ממוזג. אחר כך הוא אומר כל גשמים, שזה ירידת השפע, שגם היא צריכה לבוא בג' קווים. ואחר כך הוא אומר כל תחיית המתים. אז גם עניין של תחיית המתים, צריך לבוא בדרך של ג' קווים. איך בדיוק, בוודאי זה ברור, אבל איך בדיוק תחיית המתים ובגשמים? מה זה שלושת הקווים? הגשמים זה ירידת השפע לאדם. אז תמיד בירידת השפע צריך להיות מה שנקרא זיווג דאקה. האור זה ימין, והכלי זה שמאל. והקשר ביניהם זה קו אמצעי. חיבור בין האור והכלי. ותחיית המתים, הוא אומר, כשאדם נכנס לקבר, הוא נכנס בקולות, אז שיקום בתחיית המתים, צריך לקום בקולי קולות. אז כל העניין שהאדם מת ונכנס לקבר, מה זה הקבר? קבר זה אותיות רקב. זה ריקבון של כל מה שהאדם לקח בימי חייו לתועלת עצמו. זאת אומרת ששמאל בלי ימין. אז ממילא תחיית המתים, הפירוש הוא ההפך. אם המוות, פירושו של דבר ריקבון, של הרצון לקבל, שלקח משמאל בלי התקללות של ימין, אז התחייה משמעותה שמכלילים את השמאל בימין. אלא מה? זה נעשה בקולי קולות. לא סתם בקולות, אלא בקולי קולות. כלומר, בכדי לפעול תחיית המתים, את צריך לעורר מדרגה עליונה. זה לא מספיק לעשות את זה במדרגת זון, אלא צריך לעשות את זה במדרגת בינה שהיא מעליהם. זה נקרא קולי קולות. המקום שממנו הקולות באים, זה נקרא קולי קולות. הקול שממנו יוצאים כל הקולות. זה בתחיית המתים. תכ"ב אמר רבי יעקב, עתידה בת קול להיות מתפוצצת בבתי קברות. ואומרת, הקיצו ורננו שוכני עפר, ועתידים לחיות בטל של אור גדול של מעלה. יכתיב כי טל אורות תליך, וארץ רפאים תפיל, אמן כן יהי רצון, עד כאן מדרש הנעלם. אז אם אנחנו אומרים שכל זה רמפין, בת קול זה מלכות. אז הוא אומר, בת קול עתידה להיות מתפוצצת בבתי קברות. כוונה היא שהיא תעשה זעזוע גדול, בתוך תודעה של בתי קברות, כלומר, בתוך תודעה של ריקבון, שנרכב השמאל בלי ימין, הקבלה שהיא לא משוקללת עם השפעה. אז היא מעוררת את תחיית המתים,
וכמו שאמרנו, תחיית המתים משמעותה שכן יש תיקון קווים. אז הרשעים בחייהם נקראים מתים, הם חוזרים לתחייה. שמחשבנים י' כו', י' זה 20, י' ו' ד', וה', כמה זה ה'? ה' א' זה 6. זה 6. ואחר כך ו' א' ו', כמה זה 13? אז 26 ועוד 13? 39. אז זה נקרא טל. טל זה י' כו'. הי' כו' זה ג' קווים. י', ה' וו'. זה ימין, שמאל ואמצע. לכן הוא אומר, הקיצו ורננו שוכני עפר. הקיצו ורננו זה ימין ושמאל, הקיצו ורננו. אלו ששוכנים בתוך שליטת הרצון לקבל, ועתידים לחיות בטל של אור גדול של מעלה. דכתיב כי טל אורות עליך, וארץ רפאים תפיל. זאת אומרת, ארץ רפאים זה, כמו שאומרים, רוח רפאים. מה זה רוח רפאים? מה זה המילה רפאים בכלל? אם המילה רפאים זה מלשון ריפוי, אז זה טוב מאוד. למה היא צריכה להפיל? הוא רפוי. אז כתוב כאן, כל חבל הארגוב לכל הבשן יקרא ארץ רפאים. זה שם מקום. היה ממוקם בבשן. אז יש פסוק, ארץ רפאים תחשב. רפאים ישבו בה לפנים. כן. אז מה זה הדבר הזה? אז הוא אומר באמת, כמו שאתה אמרת,
מה זה ארץ רפאים? שריפו ידיהם מתורתך. לשון רפיון. לשון רפיון. ארץ רפאים תפיל. אז זה כמו הפלה, שאישה עוברת הפלה, זה מצב של רפיון. אז לכן הוולד נופל. כאילו הוא לא מוחזק טוב. ואיך זה מתקשר ברוח רפאים? זה נשמע כאילו משהו נורא, רוח רפאים. רוח רפאים הכוונה רוח רפויה. זאת אומרת שהרוח של האדם היא לא בנויה כמו שצריך, אלא היא רפויה, ואז הוא מתנדנד. האישיות שלו מתנדנדת, המצבים שלו מתנדנדים כמו מניה, דיפרסיה. זה מחלה. אז זה רוח רפאים, כאילו הכל רפוי. אז שאתה שמח, זה רפוי, זה עובר לדיכאון. מדיכאון אתה עובר לשמח. כל העסק הוא לא חזק, מתנדנד. לגבי אדם זה ברור, אבל איך זה מתקשר לרוח עצמה, רוח, היא פשוטה. לא, מדברים על האדם. רוח רפאים זה משחק של הרוח. רוח רפאים זה האדם. רק רגע, כי טל אורות עליך, וארץ רפאים תפיל, אז הוא אומר, אפשר לפרש בפשטות, שמי שלא רוצה לקבל את התיקון של טל, כלומר של י' כ' ו', אז הוא יפיל. זאת אומרת, האישה שהיא בהיריון, אם היא מתוקנת בטל, אז טוב, ואם לא, אז היא תפיל. הקיצו ורננו שוכני עפר, ועתידים לחיות בטל של אור גדול של מעלה, דכתיב כי טל אורות עליך, וארץ רפאים תפיל. אז האמת היא שהוא אומר פירוש, ארץ רפאים תפיל, הכוונה היא שהמתים שטמונים בתוך הארץ תפיל אותם, תוציא אותם מתוך הארץ. אז זה ביטוי של תחיית המתים. המתים שהיו טמונים בארץ, הארץ תפיל אותם החוצה. ואז הם יחיו. על ידי מה הם יחיו? על ידי טל אורות. כן. יש בפסוק רפאה נפשי כחטאתי לך. עוד פעם? יש את הפסוק רפאה נפשי כחטאתי לך. כן. אז אפשר לפרש את זה תרפא את הנפש שלי מהחטא, ואפשר לפרש את זה לפי זה רפויה נפשי. כי חטאתי לך, רפאה נפשי כי חטאתי לך, כן.
עוד תכ"ג. והוויה פקד את שרה כאשר אמר. בתכ"ב כתוב עד כאן מדרש הנעלם. אז מה אנחנו רואים פה? כל המדרש הנעלם הזה, הוא בכלל לא באר אותו. כמעט לא היה פה שום באור. רק הוא הביא את הכל, וגם לא היה פה כל כך ארמית, אלא יותר עברית. אז זה התחיל בעוד שפ"ח מדרש הנעלם. זה היה גדול. זאת אומרת, הזוהר רוצה לרמז לנו שזה דברים מאוד נעלמים. כנראה בגלל זה בעל הסולם לא מבאר את זה. אני מאמין שהוא היה יכול לבאר את זה. לא שהוא לא יכול לבאר את זה. ודאי שיכול לבאר את הכל. אבל הוא לא רוצה. זה דברים נעלמים בין בעברית. מה? דברים נעלם אבל זה עברית. כן. זה לא נעלם בגלל השפה. זה נעלם בגלל התכנים. תכ"ג והשם פקד את שרה כאשר אמר. אז על זה כן יש פירוש הסולם. שכתוב למועד אשוב אליך, כעת חיה ולשרה בן. ולמדנו פקד את שרה, פקידה נוהגת בנוקבה, זכירה ובזכר. ועל כן כתוב בשרה והוויה פקד את שרה. והוויה הוא סוד הנוקבה. דהיינו הוא ובית דינו. כתוב והוויה. אז והוויה זה שני דברים. הוא ובית דינו. הנוקבה נקראת בית דין. מדוע? כי הנוקבה היא נוטה לשמאל. בחינת שמאל. שזה כלים דקבלה, זה נקרא דין. אז מה הוא רוצה להגיד כאן? הוא רוצה להגיד, הזכר זה האור והנקבה זה הכלי. אז לגבי זכר כתוב זכירה. שהמושג זכירה זה מלשון זכר, שזה גילוי של שלמות האור. אבל פקידה זה שייך בנקבה. והשם פקד את שרה. אז המושג פקד זה נתינת ההיריון. מה זה המושג הזה פקד? זה מלשון פקודה,
אני שואל פה את המילון מה זה פקידה, אז הוא אומר לי, אישה העובדת עבודה משרדית. זה המילון של אבן שושן, לא? שם תפקיד. אומר הרמב"ן, פקידה, לשון זכירה והשגחה על הנפקד, כגון פקוד יפקוד אלוקים אתכם, פקוד פקדתי אתכם, ויפקוד שמשון את אשתו, בגדי עזים. אף כאן והשם פקד את שרה, זכר את שרה, ועשה לה כאשר דיבר. כך אומר הרמב"ן. אבל כאן הזוהר רוצה לעשות בידול בין זכירה לפקידה. הם אומרים שפקידה זה זכירה, והזוהר רוצה לבדל את זה. המלבים אומר שיש הבדל בין זכר לפקד. זכר זה תיאור מצב, אבל פקד זה הוראה לעשות לו איזה דבר. אבל שרה אשתך יולדת לך בן. אז שאומרים והשם פקד את שרה, זה פעולה לעשות איזה דבר. אז אם כן המושג הזה פקד, הכוונה יפעיל אצלה, פעל אצלה הריון. כאשר אמר, היינו שכתוב ויאמר שוב אשוב אליך, כעת חיהו לשרה בן. מכאן משמע מה שאומר הפסוק ויאמר שוב אשוב, שנאמר ויאמר סתם, שהוא היה, דיינו הנוקבה. כלומר, השכינה אמרה את זה. ולא שליח אחר. דאם לא כן, איך נאמר כאן, והשם פקד את שרה, כאשר אמר, מתי הוא אמר? אלא הפסוק הזה, שנאמר שנה קודם, שוב אשוב אליך,
כעת חיה ולשרה בן. אז הוא אומר שהנקבה אמרה את זה. מי זה הנקבה? השכינה. הנקבה אמרה את זה לגבי הנקבה, לגבי שרה. תדע שייך לנקבה וסחירה שלכם. כן. וכמו שאומרים כאילו שהיא מגדירה את האור. אז הנקבה זה הכלי. אז כל מה שדיברו כאן הוא נכון. פקד זה גם פיקדון. אבלד הוא הפיקדון. וזה גם הפעלה, זה לשון פקודה. ותפקיד. זה הכל נכון. אז על מה מדובר פה? על זה ששרה מתעברת עם יצחק. אברהם ושרה זה זכר ונקבה של ספירת החסד, והם מולידים את יצחק, שהוא בחינת הזכר של הגבורה. ורבקה היא נעשית הנקבה של הגבורה. טוב, אנחנו נעצור כאן. כל טוב לכולם. מי שרוצה להיפגש היום, זה יום ראשון, יש שיעור בזיכרון יעקב 5:30, ברחוב שבי ציון 3, ובטבעון בשעה 7 ברחוב זבולון 9. להתראות לכולם.